אני אציין שגם אני אישית, יש לי מזה 3 שנים רישיון, ואני משתמש בתרופה שקוראים לה קנאביס רפואי. אני רוצה לציין כמה דברים. אנחנו לפני כ4 חודשים, הטיפולים איימו על הבן שלי, בן 7.5, כי הוא היה בתת משקל, עקב הקאות. הקאות, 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 וכל הזמן הקו האדום עלה, אמרו 16 קילו, אמרו 5, הגיע בקיצור למצב של 15.5 כמעט קילוגרמים, ילד בן 7.5, שבעקבות ניסיוני ודיבור שלי עם פרופסור אייזנברג מרמב״ם שמטפל בי במכון לרפואת כאב, בהתייעצות איתו הוא המליץ בחום ואמר לי, תנסה, יש ניסיון על ילדים. כשאמרתי את זה לרופאה, אז היא אמרה לי, מה, אתה רוצה חשיש לילד? במילים האלו. ההקאות בגלל טיפול כימי או בגלל המחלה? ההקאות כי הגידול ישב לו במרכז ההקאות. בגלל המחלה. במרכז ההקאות במוח הוא ישב לו. והעניין הוא כזה שהם סיפרו לנו על 3 דרכים שהילד הזה יוזן בהם. כי, ואז אמרתי להם, תעצרו, לפני שאנחנו מתערבים כירורגית, כי התחילו לספר לי שלטיפולים האלו צריך גם שיקום אחרי זה. נוסף לזה שאתה עכשיו מתמודד עם המחלה, הוא יצא מהמחלה, בעזרת השם עוד מספר חודשים, אבל תצטרך שיקום לסיפור הזה, כי העסק פה, זהו, בא, אבא, אני רוצה ארוחת בוקר, תיק, תזריק לו, אבא, אני רוצה צהריים, וכך הלאה. אמרתי להם, אני מבקש לנסות לעשות ניסיון עם קנאביס רפואי. למה? כי כשבאיכילוב, אחרי שהוצא לו הגידול, לא הצליחו להרגיע לו את הכאבים. בא דוקטור קרן, משהו כזה, אני לא זוכר את שמה, אבל דוקטור קרן בא ואמרה, חבר'ה, אין ברירה, אז קנאביס רפואי, רק זה הרגיע לו את הכאבים. רק ככה הוא התחיל איכשהו, זה עזר לו. נזכרתי בזה ואמרתי, וגם הפרופסור שלי ממליץ, למה מפה אתם לא אומרים לי? אז הרופאה התחילה לדבר במושגים של חשיש. קיבלנו את הרישיון, למרבה הפלא 3 שבועות הילד עולה בקילו. כמות ההקאות פוחתת בצורה משמעותית. עכשיו, זה לא רק בא ממני, אלא כי פתאום ההורים אומרים לי, תקשיב, הילד שלי בן 4 מקבל קנאביס, וזה הציל אותו. הילד שלי, וככה אני שומע מעוד הורה ועוד הורה ועוד הורה. אני אומר, רגע, אני בפנים. אני מכיר את החומר, למה שאני לא... ויותר מזה, אמרו לי ככה אנשים, תשמע, תן לו, יש לך כבר. אמרתי, לא, אני בלי הדרכה, אני לא נותן לו. בעזרת אתי שיושבת מאחריי, שבאה והדריכה והגיעה עם החומר, כמובן שהוצאנו עכשיו, אני רוצה לציין דבר, עוד דבר. חודש ימים לקח לנו להוציא רישיון. ציוט. רק אחרי שאיימתי עם חן קוטס, עיתונאית, ואמרתי להם שאני אגיע לתוכנית של אברי מחר בבוקר, רק אז, תוך שעתיים, קיבלתי את הרישיון. אחרי חודש שאני נאבק כדי לקבל לילד, והילד ממשיך להקיא, ממשיך לרדת במשקל, והטיפול הכימותרפי מאיים עליו. רק אז אנחנו קיבלנו את הרישיון, ו3 שבועות, הילד היום שוקל 17.5 ומתמודד די יפה עם הנושא הזה. אני רק רוצה עוד דבר אחד לומר, לציין. קודם כל, מעולם לא שילמנו שקל לתיקון עולם בעבור ההספקה של התרופה. למרות שאמרו לנו מראש שאנחנו צריכים לשלם, כמו שאני משלם, אגרה של 360 או 380 שקלים, ועל שינוע עוד 100 שקלים או 120 שקלים, לתיקון עולם. תיקון עולם הגיעו אלינו פיזית לתל השומר או לאיכילוב, ואתי הגיעה פיזית, היא הדריכה אותנו עם כל מיני ניסיונות. עשינו כל הזמן ניסוי לראות מה עוזר לילד, אם זה היה שוקולדים, אם זה היה עוגות, אם זה היה על ידי זה שאני הבאתי את הוופורייזר שלי ונתתי לילד לעשן עם הוופורייזר שלי, שזה מכשיר עידוי שנותן לילד לעשן, ומעולם שקל לא שילמתי לתיקון עולם עבור החומר לילד, ואני לא הייתי אצלם, הספק שלי okay. היה מישהו אחר. בסדר. אני רק רוצה עוד נקודה אחת ברשותך. כן. מדברים כאן על טיפול בקו אחרון, ואני שואל, הילד שלי, למה היה צריך להגיע לתת משקל? צריך, אני מבקש, גברתי שרת הבריאות, לפחות לילדים חולי סרטן, עזבי אותנו המבוגרים. אני, יש לי גם מורפיום על הגוף שלי, מדבקות. אבל לילדים חולי סרטן, למה הילד שלי, שהוא בן 7.5, הגיע לתת משקל, כשאף רופא לא טרח לציין בפניי שהאופציה הזו עומדת גם בפני הילד? למה צריך להגיע לקו האחרון אצל ילדים חולי סרטן?
זה לא הגיוני. הילד שלי היה הולך עוד רגע. אור על עצם, זה מה שהילד שלי היה. טוב. למה זה צריך להגיע לשם? אני מבקש שתשקלו את זה גם כשאתם באים לעשות את מערכת השיקולים עכשיו. להביא את זה לקווים יותר ראשוניים ולא אחרונים, כמו אצל מבוגרים, שנה במכון וכו'. תודה. 100%.